היי לכולם, אני שמח שאתם כאן בוועידת המכירות המקצועית לעסקים קטנים ובינוניים. שמי יונתן כסיף, חלקכם מכירים אותי כיונתן מקרש קפיצה, וכן, זו השותפה היקרה שלי, קרן ראוך אלבוים, ואני בחרתי להיום לתת לכם נושא סופר עוצמתי. להעביר לכם נושא שאם אתם תלמדו אותו, אם אתם תקפידו להתאמן עליו וליישם אותו בחיים שלכם, אתם תרגישו חצי אלוהים. הנושא הוא להשפיע ולשכנע בחוכמה, ומה שאני מתכוון זה איך לגרום לכל בן אדם לעשות את מה שאתם רוצים, כי הוא רוצה לעשות את זה. וזה לא משנה אם זה הלקוח שלכם או הספק שלכם, קולגה שלכם, חבר שלכם, בן או בת הזוג שלכם, אפילו הילדים שלכם. מה מחכה לכם בהדרכה הזו? בעצם כל ההדרכה הזו מבוססת על האמרה המאוד חכמה הזו, חנוך לנער על פי דרכו. ומה שאומרת האמרה החכמה הזו, זה שכשאנחנו רוצים להשפיע על משהו, אנחנו צריכים להתנתק מעצמנו, להתנתק מהאוטומטים שלנו, ולפעול אחרת על פי הבן אדם שעומד מולנו. אז מה שמחכה בהדרכה הזו זה בעצם כיצד לזהות את הטיפוסים השונים שעומדים מולנו. מהם האוטומטים של כל טיפוס וטיפוס, מה הטקטיקות הרצויות בתקשורת מול אותו טיפוס כדי להשפיע עליו, ונסכם באיך להכין את עצמכם לפני כל שיחת השפעה בצורה שאתם תשיגו בדיוק את מה שאתם רוצים, שתשיגו את התוצאות שאתם רוצים מאותה שיחה, ושתדעו להיות מוכנים אליה באופן יוצא מן הכלל, בלי שיפתיעו אתכם. אז הנה 4 הטיפוסים, אבל לפני שאני אתחיל לעבור עליהם ולהתעמק בהם, חשוב לי להגיד שכל אחד מאיתנו טיפוס שונה מאחר. הרי לכל אחד מאיתנו יש תפיסות שונות ואוטומטים שונים, ו4 הטיפוסים הללו, כל אחד מאיתנו מכיל את כולם. אבל לעולם טיפוס 1 או 2 הם דומיננטיים יותר. וכשאני אעשה עכשיו את הסקירה של אותם טיפוסים, אני אשמח שכל אחד מכם קודם כל ינסה לזהות את עצמו תוך כדי. אז בואו נתחיל בטיפוס האני. טיפוס האני זה בעצם הטיפוס, אתם יכולים לקרוא לו גם הספונטני או טיפוס האגו. מה שחשוב לטיפוס הזה זה הכבוד. קודם כל, הוא רוצה שיכבדו אותו, זה מה שהכי חשוב לו. חשוב לו הסטטוס, חשוב לו לנכוח, להישמע. חשובים לו הריגושים, הוא מאוד מאוד ספונטני, הוא אוהב מאוד מאוד לעזור, הוא אוהב מאוד מאוד לייעץ, הוא מת על תשומת לב שנותנים לו. אתם תזהו אותו מאוד מאוד בקלות כשאתם תשמעו אותו ותקשיבו לו, ורוב השפה שלו, רוב הדיבור שלו מתחיל במילה אני ואני ואני. הוא יספר לכם הרבה על דברים ועל הצלחות שלו. מה לא אוהבים טיפוסי האני? הם לא אוהבים שמחליטים עבורם, הם לא אוהבים שבאים אליהם עם פתרונות. הם אוהבים לתת את הפתרונות. הם לא סובלים שמתעלמים מהם, קשה להם מאוד לצאת פריירים, הם לא אוהבים שלא מעריכים אותם מספיק ושלא נותנים להם מספיק קרדיט, הם לא סובלים נתונים, עודף נתונים מוציא אותם מדעתם, ועוד דבר שקשה להם איתו, מאחר והם ספונטניים, קשה להם עם קיבעון ועם שגרה, קשה להם עם אנשים שקשה להם עם שינויים לדוגמה. אז לכל טיפוס יש גם אוטומטים. אוטומטים שהוא לא ממש מודע להם, ואפשר לזהות באמצעות האוטומטים האלה את הטיפוס מאוד בקלות. זאת אומרת שטיפוס האני למשל, אתם תזהו אותו בכך שהוא יהיה הדברן הגדול בחדר. הוא פחות נוהג להקשיב, הוא קופץ מיד לפתרונות ולייעץ. הוא מאוד ציני וצדקן כשמשהו קצת מאיים על האמת שלו, על הדברים שהוא מכיר. הם נמסים למחמאות שנותנים להם, הם מייחסים לעצמם המון הצלחות, עם זאת, כישלונות בדרך כלל מייחסים לגורמים אחרים, גורמים חיצוניים להם. הם משתעממים מהר, אמרנו, הם מאוד ספונטניים, הם אמיצים מאוד, הם לוקחים על עצמם לפעמים יותר מדי, כי הם בגישת עליי, הם מאוד אוהבים לעזור, אז הם לוקחים על עצמם לפעמים יותר מדי, גם כדי לקבל את הקרדיט בעקבות זאת. זה טיפוס האני. והטיפוס הבא הוא טיפוס החבר'ה. אתם יכולים לקרוא לו גם טיפוס הפן, טיפוס הרגשי או החברתי. שהטיפוס הזה לעומת טיפוס האני חשוב לו לא הכבוד אלא חשוב לו להיות אהוב. חשובה לו מאוד תשומת הלב, חשוב לו מאוד להיות מעודכן, לתמוך ולתת. חשובות לו מאוד מערכות היחסים והחברות. אם תחשבו על איש מחירות כזה, זה איש המחירות שיהיה חבר של הלקוחות שלו, והביזנס זה איזשהו סייד אפקט לכל העניין. אז מה לא אוהבים טיפוסי החבר'ה? טיפוסי החבר'ה לא סובלים שמתעלמים מהם או שלא מעריכים אותם. קשה להם מאוד עם אנשים שהם לא רגישים מספיק, שחותרים לתכלס מיד, לשורה התחתונה. קשה להם מאוד מאוד עם נתונים, הם אנשים גם כן שהם לא אנשים שנתונים בכלל. קשה להם עם נהלים, קשה להם עם דברים שסוגרים אותם בתוך מסגרת. האוטומטים של טיפוסי החבר'ה זה להתעניין בחיים של אחרים, לרחל קצת, הסמולטוק מאוד מאוד חשוב להם, הם מאוד מתלהבים, יש להם מצבי רוח קיצוניים. לדוגמה, אם תמצאו אותם במסיבה, או שהם יהיו המסמרים שעומדים באמצע ומספרים בדיחות לכולם וכולם מתרכזים סביבם, או שלעומת זאת הם יבחרו להיות בצד ולמשוך את האנרגיה בכך שהם שקטים
ומרוחקים מהרוב. הם מקבלים החלטות מאוד רגשיות, הם לא רציונליים בקבלת ההחלטות שלהם, הם מאוד דרמטיים יחסית לשאר הטיפוסים. מאוד מאוד רגשיים, מאוד מתחברים בקלות לאנשים אחרים. אלה אנשים שכשהתיישבו מולכם התעניינו בחיים שלכם ובכל מה שמסביב לפני שהם חותרים לתכלס, לעסקה או לכל דבר אחר. ונעבור לטיפוסי התכלס. טיפוסי התכלס, כל מה שחשוב להם זה תוצאות. הם מדברים המון בתוצאות, הם מאוד מאוד תכליתיים, בדרך כלל אין להם זמן. חשוב להם מאוד להיות יעילים, חשובה להם השורה התחתונה. הם עובדים על פי מודל, המודל הידוע TTGH, טיק טק, גומרים, הולכים. לא מעניינת אותם הדרך, מעניין אותם מה משיגים בסוף. הדברים שהם הכי לא אוהבים זה בזבוז זמן, זה אנשים שמורחים את הזמן, אנשים שלא פועלים כל הזמן. הם גם לא אוהבים רגישות. אם תשב מולם ותבכה, זה לא יעשה להם את זה. הם יגידו לך, לך תירגע ותחזור אחרי זה, נמשיך לדבר. הם לא סובלים מעכבים, הם לא סובלים איחורים, והם לא סובלים דחיינות. הם גם לא אוהבים נהלים יותר מדי. האוטומטים של טיפוסי התכלס. עבור טיפוסי התכלס המטרה מקדשת את האמצעים. הם חסרי רגישות. הם לפעמים נוטים להתעצבן מהר מאוד. הם מקבלים החלטות מאוד מהר, שזה אחד היתרונות שיש אצלם. הם מסמנים וי ועוברים הלאה למשימה הבאה. הם לא נחים לרגע. אתם רואים אותם עובדים רק על פי יעדים ועל פי תוצאות ומודדים את עצמם על פי התוצאות האלה וממשיכים אחרי שהם כבשו איזשהו יעד, פשוט ממשיכים ליעד הבא. והטיפוס הרביעי הוא טיפוס הנוחות או השלווה, אתם יכולים לקרוא לו, או הביטחון, שכל מה שחשוב לו זה השקט הנפשי שלו, זה השלווה, זה אותו ביטחון. חשוב לו שהכל יהיה מתוכנן מראש, חשוב לו שיהיו נהלים, שיהיו נתונים כמה שיותר, חשוב לו שיהיו ראיות ועובדות לדברים שנאמרים. מה שהם לא סובלים זה חוסר ודאות, הם לא אוהבים שינויים, הם לא אוהבים בלת"מים, ריגושים לא עושים להם את זה, תנו להם את השגרה ואת השקט, הם לא סובלים ספונטניות, הם מאוד מאוד לא אוהבים שטחיות. שטחיות מבחינתם זה שלא יורדים לעומק הנתונים ולעומק המידע, הם חוקרים במהותם. האוטומטים של אותם טיפוסי נוחות הם בעצם יהיו נביאי הזעם, הם תמיד יתעסקו בלמה לא. למה לא לעשות את זה? איך זה לא יעבוד? הם עם ביקורת יתר על דברים. הם חסרי סבלנות לרגשות ולרוחניות. הם אוהבים דברים מאוד מאוד רציונליים. הם מאוד מאוד חסכניים כי הם מפחדים תמיד מהיום שאחרי. הם מתלבטים המון לגבי כל החלטה. בדרך כלל הם גם מאלה שיקבלו החלטה לא להחליט. הם מתייעצים בלי סוף עם אנשים. הם מאוד מאוד דחיינים גם, כי הם מעדיפים שהדברים יקרו מעצמם ושהם לא יהיו אלה יקדמו אותם, כי שוב, הם לא בטוחים בעצמם רוב הזמן. עכשיו, אני אנסה לתת לכם איזושהי סקירה על הטיפוסים הללו בתוך מסגרת של יציאה לטיול לדוגמה. אם נדבר על טיפוס העני, כשהוא יוצא לטיול, מבחינתו זה ללכת למקום שהכי שווה ללכת אליו, וכשהוא מטייל, אז אתם תשמעו אותו אומר משפטים כמו, תראו איזה יופי, תראו לאן הבאתי אתכם, הם יתעסקו בלעזור ובלסחוב עבור אחרים, הם אלה שיכינו אולי גם את האוכל, אלה טיפוסי העני. אם ניקח את טיפוסי החבר'ה, טיפוסי החבר'ה יצאו לטיול, לפני הטיול הם ישאלו, רגע, מי הולך לטייל איתנו? חשובה להם החברה שתהיה שם, חשובה להם האווירה. הם התרגשו מהדרך, הם התרגשו מהציוצים של הציפורים ומהמראה של העצים וממזג האוויר. האווירה מאוד מאוד חשובה ומאפיינת אותם, זה מה שחשוב להם באותו טיול. טיפוסי התכלס לעומת זאת, כל מה שיעניין אותם זה, אחד, לאן צריך להגיע, מה נקודת המוצא, ב', לאן צריך להגיע, מהי נקודת הסיום. מהרגע שהם ישימו את הרגל על השביל, כל מה שיעניין אותם זה להגיע לסוף וכמה שיותר מהר, בלי שום יחס לדרך, בלי שום ליהנות מהדרך. זה לא מעניין אותם, גם לא האנשים שסביבם. חשוב להם לסמן וי בעצם על המסלול אותו הם עברו. טיפוסי הנוחות לעומת זאת, עוד לפני הטיול הם יתכננו, הם ידעו בדיוק מתי צריך להיות ואיפה צריך להיות ועד מתי צועדים ואיך המסלול נראה ומה יש שם ומה אין שם. הם ידעו איזה ציוד צריך להביא, הם יעשו צ'קליסט ויוודאו שיש להם את הכל לפני שהם יוצאים לדרך. הם ילכו בדיוק על פי הספר, על פי המסלול, על פי המפה, ואלו הם טיפוסי הנוחות. מה שחשוב להם זה להיות שקטים, ככה הם בעצם נערכים ללהיות שקטים כשהם יוצאים לטיול. אז אלה ארבעת הטיפוסים, אתם מוזמנים לזהות את סגנונות התקשורת שסביבכם, של לקוחות שלכם, של ספקים, של קולגות, של חברים, של משפחה, של בני זוג. ואנחנו עוברים עכשיו לאיך משפיעים בעצם. מה הקשר בין טיפוס לבין הדרך שאפשר להשפיע עליו? מדובר כרגע בטקטיקות. קיימות
שתי טקטיקות עיקריות בכל מה שקשור לתקשורת ולהשפעה. הטקטיקה הראשונה נקראת דחיפה, והטקטיקה השנייה נקראת משיכה. כשאני מדבר על להשפיע בדחיפה, אני מדבר על צורת השפעה שבה אני מדבר. אני מציע ואני מביע את הצורך שלי, ואני מספר לו על, אני מציג לו את העובדות והנתונים, אני נותן לו דוגמאות, אני מוכר לו סיבות ותועלות, אני מספק לו תמריצים ותוצאות והשלכות, אני מנהל איתו משא ומתן, אני מעודד אותו ונותן לו מחמאות למשל, אני מחבר אותו לתמונה עתידית מיטבית, לחזון. להשפיע בדחיפה, הסמל של הטקטיקה הזו הוא בעצם סימן קריאה. זה אני מביע, אני מדבר, אני מתעסק באג'נדה שלי. לעומת זאת, הטקטיקה השנייה היא טקטיקת המשיכה. שמה שזה אומר זה להפיק מהצד השני. זה אומר למשל לבדוק איתו ולשאול שאלות פתוחות ופותחות. למשוך ממנו עוד מידע על הדברים שהוא אמר. זאת אומרת, לחפור שם לעומק, אמרת ככה וככה, בוא תסביר לי את זה קצת יותר טוב. זה אומר להקשיב לו באופן פעיל ולוודא שהבנתי אותו. זאת אומרת, הקשבה אמפתית, כל מה שהקשבה אמפתית אומרת זה לא להקשיב בשביל לדבר, אלא להקשיב כדי להבין. וכדי לוודא שהבנתי אותו, אני יכול לחזור ולשקף לו למשל את מה שהבנתי שהוא אומר, לגלות הבנה ואמפתיה כלפיו. יש עוד טקטיקה מאוד מיוחדת של להפיק מהצד השני, שזה ליצור אצלו אמפתיה בכך שאני מגלה וחושף על עצמי. אני יוצר אצלו בעצם את האמפתיה כלפיי בכך שאני מציג את עצמי כמי שהיה במקום שלו. עוד דרך להפיק מהצד השני זה לשאול אותו שאלות מאתגרות שיגרמו לו לחשוב, להעביר את העניינים באופן אובייקטיבי ולהוביל אותו להתחייבות. זאת אומרת לבקש ממנו למשל לסכם את מה שהוא הבין ממני. כל הטקטיקה הזו בנויה בעצם על סימן שאלה, זה הסמל שלה, זה אומר להפיק מהצד השני. עכשיו עם כל טיפוס אנחנו נשתמש בשתי הטקטיקות, אבל לא עם כל טיפוס כל דבר יעבוד. ככה שאנחנו צריכים ללמוד מה כן עובד ומה לא עובד מול כל טיפוס, וזה בדיוק השלב הבא. אז בואו נדבר שוב על טיפוס האני. עם טיפוס האני, בפוש, בדחיפה, כל מה שעלינו לעשות זה לתת לו מחמאות, לתת לו כבוד, או להציף בעיה אובייקטיבית. אנחנו יודעים שטיפוסי אני מאוד מאוד אוהבים לעזור, הם מאוד מאוד אוהבים לבוא עם הפתרונות, הם מאוד אוהבים לייעץ. ככה שברגע שאני בא לטיפוס אני עם בעיה, אני יכול לצפות שהוא כבר ינוע לעבר הפתרון, למרות שהפתרון היה אצלי בראש עוד לפני כן. אני צריך להוביל אותו, לבוא עם הפתרון בעצמו. עם טיפוסי אני, עיקר מה שיעבוד זה המשיכה. זה אומר, אני רוצה להתייעץ איתך. טיפוס אני מת שיתייעצו אותו, זה מוסיף לו המון לכבוד. לבקש את הדעה שלו על משהו, להקשיב לא אמפתית כי הוא אוהב מאוד לדבר, וכל הרעיון פה. ועם כמה שטיפוס אגו נראה כבן אדם קשה מאוד להשפעה, שתדעו שזה הבן אדם שהכי קל להניע ולהשפיע עליו. כל מה שצריך לעשות זה להוביל אותו בשאלות אל הפתרון שהיה אצלכם בראש לפני. מה לא לעשות איתו? לא לתת לו את הפתרון בעצמכם. אם הוא לא בא עם הפתרון, אז לבקש את הרשות שלו להציע לו ולשאול את דעתו על כך. לא לקטוע את הדברים שלו, לא לאיים על הכבוד שלו, לא לשלוט בשיחה בדיבור, אלא לשלוט בשיחה, ואתם יכולים לעשות את זה, לנהל את השיחה בעזרת שאלות שמובילות אותו בדיוק לאן שאתם רוצים. ולא להעלות אותו בנתונים ובנהלים. אמרנו זה פחות מעניין אותו, שגרה ונתונים ועודף מידע. חשוב לו בסך הכל הכבוד שלו, חשוב לו להרגיש חשוב. תנו לו את ההרגשה הזו ותשיגו ממנו כל מה שאתם רוצים. ונעבור לטקטיקות הרצויות מול טיפוס החבר'ה. על מנת להשפיע על טיפוס החבר'ה בדחיפה, קודם כל גם נעמיס אותו במחמאות. מחמאות כמו טיפוס האני בדיוק, מה שהן עושות הן מזרימות דופמין במוח, ודופמין זה חומר שאנחנו מאוד מאוד אוהבים לחוות אותו בגופנו, ויותר מהכל זה גם מחליש התנגדויות. אז זה מאוד חשוב להחמיא בתחילת שיחה עם טיפוסי חבר'ה ועם טיפוסי אני. יהיה נכון מאוד להתחיל small talk, גם אם זה שאתם תספרו משהו, גם אם זה שתשאלו על הצד השני ותתעניינו בחיים שלו, במשפחה שלו, במה הוא עבר אתמול בבוקר וכו'. חשוב בפוש גם לבוא עם רכילות מסוימת, זה יכול להיות על כדורגל, זה יכול להיות לא משנה על מה. עוד דבר מאוד חשוב מול טיפוסי חבר'ה זה לשקף רגשות. להשתמש במשפטים כמו אני מרגיש או אני חש, זה מאוד מאוד ייגע בהם, כי הם אנשים מאוד מאוד רגשיים. במשיכה אנחנו נברר, אנחנו נשאל איך הוא מרגיש, אנחנו ננחה אותו גם בעזרת שאלות אל הפתרון ועל ידי הקשבה אמפתית. במשיכה נפעל איתו מאוד בדומה
לאיך שאנחנו פועלים גם מול טיפוסי האני, כי זה מה שעובד גם על טיפוס שכזה. כמובן להכניס גם מילים רגשיות פנימה, לדבר ברגשות. אז מה לא לעשות עם טיפוסי חבר'ה? עם טיפוסי חבר'ה עדיף לא להתחיל לספר על עצמך לפני שאתה מתעניין בו, בחיים שלו, באיך הוא מרגיש וכו'. אל תיתנו לו פתרונות אלא אם כן הוא מבקש, או תבקשו רשות להציע את אותם פתרונות. אל תחתור לתוצאות, לדוגמה, טיפוסי תכלס חותרים מיד לתוצאות. כתוצאה מזה קשה להם מאוד מאוד להשפיע על טיפוסי חבר'ה. טיפוסי חבר'ה צריכים את הרגש, הם צריכים את הסמולטוק, לא לחתור מיד לתוצאות. אל תלאו אותם בנתונים, אל תשכחו שחשובה להם האווירה וחשובה להם החברה על פני נתונים, נהלים וכו'. אז אלה הדברים שכדאי לעשות מול טיפוסי חבר'ה על מנת להשפיע עליהם ולהניע אותם לאן שאנחנו רוצים. בואו נדבר על טיפוס התכלס. טיפוסי התכלס אמרנו מתעסקים בתוצאות בלבד. זאת אומרת שכשאנחנו מדברים איתם בפוש, בדחיפה, כדאי שנדבר איתם מאוד באופן ישיר, מאוד ממוקד תוצאות, להציג להם יעדים, למכור להם שורה תחתונה אופטימלית עבורם, לקבוע זמנים, להיות קצר, להיות עם גרפים ויזואליים, לדוגמה, זה עובד נהדר עליהם כשהם רואים את התמונה הזאת של מה שהם משיגים בסוף. במשיכה, לעומת זאת, אנחנו נתעניין בתוצאות שהוא היה רוצה. אנחנו נברר את התמונה העתידית המיטבית עבורו, אנחנו נברר מה הוא רוצה להשיג. אנחנו נברר מה בעצם השורה התחתונה שלו, כדי שאנחנו נוכל לכוון את עצמנו לשם. מה לא לעשות עם טיפוסי תכלס? קודם כל, לא להעריך. לבוא אליהם מאוד ממוקדים, מוכנים וברורים ותכלסים. לא לערב רגשות, הם לא יכנעו לרגשות. הם אנשים של תוצאות, אמרנו, לא להתעמק בדרך ובנהלים כי הדרך פחות מעניינת אותם, חשוב להם התוצאה בסוף. לא להציף אותם בנתונים, אלא בנתונים הסופיים בלבד. לא לפתח איתם שיחת חולין כי הם אנשים שאין להם זמן לשיחות חולין, ולא לבוא אליהם אף פעם לא מוכן ומאוסס. תמיד לבוא אליהם מוכנים עם כל הידע הנדרש כדי שזאת תהיה פגישת תכלס לכל דבר. ואחרון חביב, טיפוס הנוחות. עם טיפוס הנוחות, בפוש, בדחיפה, בטקטיקת הדחיפה, אנחנו כן ניתן לו נתונים ועובדות. זה מאוד מאוד חשוב לו. אנחנו ניתן לו את התמונה העתידית המיטבית ונחבר אותו אליה. נציג לו את זה, תחשוב איך היה פה אם היה קורה ככה וככה. אנחנו נדבר איתו על השלבים שבדרך, שלב שלב. טיפוסי הנוחות מאוד אוהבים בייבי סטפס, צעדים קטנים. אז אנחנו נראה להם את הצעדים הקטנים שבדרך. אנחנו נציג להם את הנהלים, את הצעד הבא, את סיפורי הצלחה שיש לנו ועדויות, כי חשוב להם להיות בטוחים בדרך הזו. במשיכה לעומת זאת אנחנו נבקש מהם נתונים ועובדות. אנחנו נשאל אותם איך כן, אמרנו הם עסוקים מאוד באיך לא ומה לא, למה זה לא יעבוד. אז אנחנו נשאל אותם בפול, במשיכה, אז איך כן אתה מציע לעשות את זה? אז בוא תחשוב אתה רגע על פתרון, אני מבין את הפחד שלך, בוא תגיד לי איך זה כן יכול לעבוד. תשאל איך אתה יכול לעזור לו להתניע, או איך אתה יכול לעזור לו לבצע את הדברים. תבקש ממנו התחייבויות לצעדים קטנים בלבד, כל פעם לצעד אחד נוסף. מה לא לעשות עם טיפוסי הנוחות? חברים, לא להציג להם שינוי גדול מדי, לא לדרוש דברים יוצאי דופן שמוציאים אותם מהשגרה שלהם, לא להציף ברגשות ובתחושות כי הם לא שם, הרגש שלהם זה רגש דחק משינוי. זאת אומרת שכשאני רוצה לגרום להם לעשות משהו שאני רוצה, וזה לא הם בחרו, הם כבר עם רגשי דחק, הם במגננה מיד, אז לא לדבר איתם על רגשות, אלא בצורה הרבה יותר רציונלית. לא לקפוץ מנושא לנושא, הם לא ספונטניים, אמרנו, קשה להם עם הפרעות קשב כאלה ואחרות, הם צריכים סדר, יותר מהכל, ולא לצפות לעולם שהם יקחו על עצמם סיכונים או צעדים גדולים מדי. ועכשיו אני הולך לעבור לכלי העוצמתי ביותר בכל התהליך הזה. למדנו את הטיפוסים, הבנו, זיהינו מי אנחנו בתוך הטיפוסים, זיהינו את האנשים שסביבנו, הבנו עם איזה טקטיקה כדאי לפעול יותר ופחות עם כל טיפוס וטיפוס כדי להשיג את מה שאנחנו רוצים ממנו, או כדי לגרום לו לעשות משהו שאנחנו רוצים. והשלב הבא הוא הכי חשוב, וזו ההכנה לשיחת ההשפעה המנצחת. ההכנה מבוססת על כתיבה, וכאן זה נושא מאוד מאוד חשוב. כל מה שאני אומר לכם לעשות עכשיו מבוסס על מחקרי מוח. כשאתם תשבו ותכתבו כפי שאני אנחה אתכם עכשיו, לפני כל פגישה ותכינו את עצמכם, אתם מעלים בלמעלה מ-90% את סיכויי ההצלחה שלכם. מהסיבה מאוד פשוטה. מחשבה זה דבר מאוד מאוד אמורפי. כשאנחנו הופכים אותה למילים, זה תהליך לוגי שהמוח עושה. כשאנחנו כותבים, אנחנו בעצם מציירים את המחשבה שלנו, אנחנו מפעילים כבר אזור מוטורי,
אבל השלב הכי קריטי בא לאחר מכן, כשאנחנו קוראים את מה שכתבנו. אותו ציור של המחשבה בעצם נקלט באזור נוסף במוח, שהוא האזור הכי חזק, זה האזור הוויזואלי. ואם אנחנו רוצים ואם לא, המוח שלנו באותו רגע משתנה ובעצם מפעיל את כל הגוף שלנו, את כל שפת הגוף שלנו, את כל הגישה שלנו ואת המהות שלנו לפי מה שראינו. אז השלב הראשון בהכנה הוא לכתוב את המשפט אני רוצה או רוצה שבסיום הפגישה מה יקרה? מה האדם שמולי יעשה? גבי יקום, ילחץ לי את היד ויגיד לי סגרנו עסקה. משה יקום, יחבק אותי ויגיד אני איתך בכל מה שתרצי. לכתוב מה אני רוצה שיקרה בסיום הפגישה, מה אני רוצה לראות שהצד השני עושה, באיך הוא פועל, מה אנחנו השגנו שם. עוד דבר שתכתבו, אני רוצה או רוצה שבסיום הפגישה האדם שמולי יתפוס אותי למשל, אני רוצה שבסיום הפגישה הבן אדם יתפוס אותי כרציני ומשכנע מאוד. או אני רוצה שבסיום הפגישה האדם מולי ימצא אותי כבחור נחמד, חברתי ורגיש. ולאחר מכן אני אכתוב לעצמי איך מתנהג בן אדם שנתפס ככה. אני בעצם אבוא ואצייר בכתיבה איך מתנהג במהלך שיחה אדם שנתפס כמו שאני רוצה להיתפס. תוך כדי התהליך הזה, הביינג, המהות שלנו כבר משתנה. לאחר שאני הגדרתי בעצם את התוצאות של אותה פגישה, זאת אומרת מה השגתי שם ואיך אני נתפס בעקבותיה, השלב הבא זה בעצם לכתוב לעצמי איזה טיפוס הבן אדם שישב מולי. האם הוא טיפוס אני, האם הוא טיפוס חבר'ה, האם הוא טיפוס נוחות או טיפוס תכלס. עכשיו, לעתים אנחנו לא ממש נדע, למרות שרצוי לנהל איתו שיחת טלפון לפני כן, או אפילו יש את האפשרות לזהות מתוך מיילים שלו או התכתבויות שלו איזה טיפוס הוא, אבל זו מיומנות שוב שניתן לפתח ממש לאורך זמן. ולאחר שאני אגדיר בעצם איזה טיפוס יושב מולי, אני אגדיר מה הטקטיקות הרצויות, פוש ופול, מה אני עושה בפוש, מה אני עושה בפול, איזה נתונים כדאי לי אולי להכין מראש, איזה מידע אני צריך לפני שאני יושב מול הבן אדם הזה. והשלב הבא גם הוא קריטי, זה לרשום לעצמי תזכורת איזה טיפוס אני ומה האוטומטים שלי. לדוגמה, אם אני הולך להיפגש עם טיפוס אני ואני בעצמי טיפוס אני, והאוטומטים שלי הם בעצם לדבר ולייעץ ולא להקשיב ולבוא עם פתרונות, אני בשלב הזה מזכיר לעצמי ממה אני צריך להימנע, ממה אני צריך להתנתק. כשאני מגיע לשיחת השפעה, אני צריך לנתק את הטיפוס שבי ולפעול על פי הטיפוס שיושב מולי. זה תהליך מאוד חשוב לכתוב את זה גם כן, כי שוב כשהעין תקלוט את זה, זה יזכיר וישנה את המהות שלנו ויזכיר לנו שאנחנו צריכים להתנתק מאותם אוטומטים שאנחנו באים לאותה שיחה. והשלב האחרון, לשבת ולכתוב מה ההתנגדויות הצפויות. אנחנו יודעים מי הטיפוס שישב מולנו. אנחנו יודעים שאולי אנחנו גם נטעה בדרך ונציף אצלם דברים שאנחנו לא רוצים. מניסיון, כשאנחנו יושבים וחושבים על ההתנגדויות הצפויות, על הקונפליקטים הצפויים במהלך שיחה, לרוב אנחנו עולים על למעלה מ-80% מהמקרים. ברגע שאנחנו נרשום לעצמנו את ההתנגדויות הצפויות מאותו טיפוס, אם זה טיפוס אני שאני יודע שמה שאני מבקש ממנו יוריד לו קצת מהכבוד, אני יודע שהוא יתנגד לזה, או אני יודע שאם אני עכשיו קצר בזמן ואני צריך להניע טיפוס חבר'ה לתוצאות, או שאני יודע שאני ניגש לטיפוס נוחות ומבקש ממנו משהו יחסית גדול ואני יודע שהוא יגיד לי למה זה לא יעבוד ולמה זה לא יקרה. אני אוכל להכין את עצמי מראש לתגובות לאותן התנגדויות, ואני מבטיח לכם שאם תשבו ותכתבו את זה מראש, אתם תעלו על למעלה מ-80% מהמקרים. מה שזה יגרום לכם זה בעצם לגשת לאותה שיחת השפעה רגועים הרבה יותר. אתם תהיו מוכנים לכל התנגדות, זה כבר יהיה לכם כמו משחק, ולא כמשהו לא צפוי שאתם צריכים עכשיו להתמודד איתו, שיפעיל לכם בעצם את המערכת הלימבית של הרגשות והעצבים, אלא פשוט תוכלו לנהל את אותה שיחה, ולא להיות מנוהלים על ידי הצד השני. כשאתם מסיימים שיחת השפעה, חשוב מאוד לסיים תמיד במשיכה. מה זה אומר? לבקש מהצד השני לסכם את הצעדים הבאים שעליו לעשות, או לבקש מהצד השני לסכם את מה שהוא הבין כתוצאה מהפגישה. אגב, מחקרית, בן אדם שאומרים לו מה לעשות, אוטומטית רוצה 50% פחות לעשות את אותו הדבר, למרות שהוא רצה לפני כן לעשות את זה בעצמו. ברגע שאתם מבקשים ממנו לסכם את הצעדים הבאים, הוא בעצם מתחייב פסיכולוגית לבצע אותם, וזה היופי בקטע של סיכום במשיכה. ולסיכום, מאחר ואתם לא תהיו מושלמים בפעם הראשונה, ואתם לא תהיו טובים בפעם השנייה, ואתם לא תצטיינו גם בפעם השלישית, אחרי כל שיחת השפעה, שבו עם עצמכם,
5 דקות, 10 דקות, ותכתבו מה עבד לכם, מה לא עבד לכם, ואיך יכולתם לפעול אחרת. אולי לא זיהיתם את הטיפוס טוב, אולי גלשתם שוב לאוטומטים שלכם ושכחתם לבוא ולפעול יותר במשיכה. אתם יושבים וכותבים לעצמכם את הדברים הללו, כי שוב, כדי להביא למודעות שלכם מה עבד ומה לא עבד, זה מה שיוביל אתכם בפעם הבאה לעשות את הדברים הרבה הרבה יותר טוב. כל הנושא של ההשפעה הזו זה מכון כושר. זה אימון כושר. כמו לאמן שריר כדי שהוא יתפח ויגדל ויתחזק, אוטומטית גם מיומנות ההשפעה שלכם. ככה שהתמדה, התמדה, התמדה. לא יהיה קל, נכשלתם בשיחה מסוימת, תחזרו לסוס, תלמדו את זה עוד פעם, תעברו על זה, תחשבו מה לא עבד, מה עבד, איך יכלתם לפעול אחרת, ולפעם הבאה תכינו את עצמכם יותר טוב. ואני מבטיח לכם שאם באמת לאורך 30 שיחות השפעה מעכשיו אתם תנהגו באופן הזה, תכינו את עצמכם, תבצעו ותסכמו באופן הזה, אתם תרגישו שכל העולם, כל האנשים סביבכם הם כמו חיילים על לוח השחמט שאתם יכולים להזיז מצד לצד לפי רצונכם. אז כאן הסתיימה ההדרכה, וכאן זה הזמן גם לספר לכם על המתנה שאנחנו נותנים לכם, קרן ואני. אנחנו נותנים לכם בחינם מתנה את הספר להשפיע ולשכנע בחוכמה ולא ליפול למלכודות של עצמך. בעצם ספר שנועד לתת לכם את כל מה שרכשתם פה היום בהדרכה ואפילו יותר, ומאפשר לכם לחזור על החומר וכמובן להכין את עצמכם פעם אחר פעם לפגישות באופן אפקטיבי. מדובר על לזהות את הטיפוסים, על הטקטיקות הרצויות ועל ההכנה לפגישות מנצחות. אתם תקבלו מייל בעקבות הכנס הזה עם הקישור להורדת המדריך, או שאתם יכולים לראות בעצם לשים פאוז כרגע על המסך ולהעתיק את הקישור שאתם רואים וכבר עכשיו לקבל אותו למייל שלכם בחינם. אז חברים, זה הזמן שלכם לחפש את קרש קפיצה גם בפייסבוק וגם בגוגל, להגיע לאתר שלנו, להירשם שם בקרש קפיצה לעסקים ולקבל מאיתנו את הדיבורים והזמנות להרצאות שלנו ולסדנאות המרתקות שלנו. כמובן שאנחנו מעבירים גם תהליכים אישיים, מאמנים בעלי עסקים להצלחות ולתוצאות יוצאות דופן. כמובן משלבים גם ייעוץ עסקי, פיננסי, שיווקי, טכנולוגי, לשיפור ביצועי העסק. כל מה שחשוב לנו בעצם זה להוביל אתכם להשיג תוצאות שלא האמנתם מעולם שתשיגו. שמחתי מאוד להעביר לכם את ההדרכה הזו. אני מאוד מקווה שהחכמתם ושאתם כבר חושבים על הפגישה הבאה שלכם ואיך אתם הולכים לגרום לבן אדם לעשות את מה שאתם רוצים כי הוא רוצה לעשות. תודה רבה לכם ושיהיה לכם אימון מדהים לחיים. הדמוקרטיה, רגע, מדינות זה המצאה של אנשים, מקצועות שלנו, החברות שאנחנו עובדים בהן, הכל בסופו של דבר המצאה של אנשים שהיו כאן לפנינו, ואנחנו רק משתמשים בהם, קוראים להם מציאות. נולדים, הולכים לגן, לבית ספר, לצבא, עובדים עבודה זמנית, מתחילים לעבוד, ללמוד, עובדים, מתחתנים, מביאים ילדים, עובדים, נכדים, עובדים. יש לנו 100% הצלחה בלמות. תסתכלו על פרט בתוך עדר. לאיזה טווח הוא יכול לראות? מאוד מאוד קצר, הוא עיוור, הוא גם מובן, נכון? הוא נדחק בין אנשים, האנשים מובילים אותו בדיוק לאן שהם רוצים, לאן שהעדר זז, הוא זז. כשאנחנו בתוך עדר, אנחנו בעצם לומדים לעשות את מה שכולם עושים. אלה שטעים במציאות, שאחרים יוצאים. הסוג השני זה אלה שיוצרים את המציאות שאנשים טעים במציאות. זה ממש ממריץ אותי ואני ממש מתפתח בתחום בצורה שלא האמנתי. מה שחשבתי שיהיה לי בשנת 2016 כבר יש לי עכשיו. ולדעת לקבל את הכיוון הנכון ולעוף על זה קדימה. אני בן 38, אני יזם, אני איש עסקים, תעשיין לשעבר, יצואן לשעבר, אני מלווה היום בכירים ואני מכשיר צעירים למנהיגות.